איש השב"כ. הוא כתב ספר על יצחק רבין ועל הרצח שלו. אני מזמינה אותו לבמה. בבקשה. שלום וערב טוב לכולם, איזה כיף שבאתם, איזה כיף להיות פה. שירתתי בשב"כ יותר מ-20 שנה, ומה שאתם מכירים במחלקה היהודית, היחידה שאחראית על אלימות אידיאולוגית בשמאל ובימין הקיצוני בישראל. בליל הרצח פגשתי את הרוצח, ראיתי לו את השחור שבעיניים. רואים על אנשים שמסתכלים עליהם על הלבן שבעיניים, אני ראיתי לרוצח את השחור שבעיניים. ראיתי לו את חיוך השטנה, את האושר הגדול שהיה לו משני דברים טובים מאוד בעיניו שקרו בלילה הנורא הזה. אחד שהוא הצליח לרצוח את ראש הממשלה, והשני שהוא נשאר בחיים. את החקירה ליוויתי כאחראי המודיעין בחקירה במשך 4 שבועות, משהו כזה. ראש ממשלת ישראל, יצחק רבין, זיכרונו לברכה, נרצח, הוא לא מת בתאונת דרכים, הוא לא נפטר בשיבה טובה, הוא נרצח על ידי קיצוני מוסת, הוא נרצח בשל המדיניות שניסה לקדם, והוא נרצח כי הייתה בישראל הסתה. הרוצח רצח את רבין כי הייתה הסתה, כי היו רבנים שפסקו שחל על רבין דין רודף ודין מוסר. את האמת הזאת לא ניתן להסתיר. הרוצח אמר, ללא פסק הלכה או דין רודף מפני מספר רבנים, אני הייתי מתקשה לבצע את הרצח. חד וחלק, ככה הוא דיבר בחקירה בשב"כ. אנחנו יודעים מהרבנים, אנחנו יודעים מהמסיתים. קראו לו בוגד, קראו לו רצח, יכלו למותו, ניסו לתקוף אותו פיזית במספר הזדמנויות. צרחו בדם ואש את רבין לגרש. האמירות של חברת הכנסת בוקר, כאילו האופן שבו אנשים כאן ובכל הארץ שמביאים את דעתם נגד נתניהו, הם מסיתים, מעידים על חוסר הבנה בסיסי של מהי דמוקרטיה. האנשים כאן בכיכר דורשים דמוקרטיה, צועקים דמוקרטיה. איש כאן לא אומר חלילה על נתניהו בוגד, איש כאן לא מכנה אותו חס ושלום רוצח, וחס וחלילה איש כאן לא ירים עליו יד. יש פה אנשים שדורשים דבר אחד, שבמדינת ישראל תהיה דמוקרטיה. דמוקרטיה! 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 לא משנה כמה פעמים חברת כנסת בסוגיה כזאת או אחרת תגיד שיש הסתה כלפי נתניהו, זה לא יהפוך את זה לאמת. דמוקרטיה! רבין אמר דקות אחדות לפני שהוא נרצח, האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה. הוא צדק מאוד, דקות אחדות אחרי שהוא אמר את זה, בא הרוצח וכרסם לנו את היסודות של הדמוקרטיה הישראלית, צדק לנו סדק עמוק מאוד בזהות שלנו, בבניין הזה שנקרא הדמוקרטיה הישראלית, מדינת ישראל. אבל אתם יודעים מה? לא רק אלימות מכרסמת בדמוקרטיה, גם שחיתות שלטונית מכרסמת בדמוקרטיה הישראלית. עוד שלטון! עולם תחתון! אנחנו כולנו פה ובמקומות נוספים בארץ לא נוותר על הדמוקרטיה הישראלית, פשוט לא נוותר! לא נוותר! לא נוותר! לא נוותר! לא נוותר! לא נוותר! 50 שבועות אתם נמצאים פה, עוד מעט שנה שלמה שאתם נאבקים למען הדמוקרטיה הישראלית. בעיניי, כמי ששירת ביחידה להגנת הדמוקרטיה הישראלית בשב"כ, אין לוחמי דמוקרטיה טובים מכם, חשובים מכם ונאמנים מכם למדינת ישראל. אתם אנשים שיוצאים מוצ"ש אחרי מוצ"ש וצועקים בפה גדול דמוקרטיה! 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 חוק ביבי 1, חוק ביבי 2, חוק ביבי 3, כל אלה חוקים שנועדו להציל את ראש הממשלה מפני החוק.
שמפכ"ל המשטרה, ואני קצת יודע כמה דברים על מפכ"ל המשטרה, אחד החוקרים הגדולים שיש למדינת ישראל, אחד האנשים שמבינים הכי טוב חקירות, שהוא אומר שלא יכולה להתקיים חקירה ללא סיכום חקירה, זה משהו בסיסי, זה א' ב', זה כמו שאדם לא יכול להתקיים בלי מים. חקירה מסתיימת לסיכום חקירה. אתה כנראה פוחד ממה שיסכמו בחקירה הזאת. הם מפחדים. כל החוקים האלה מחרסרים ביסודות הדמוקרטיה הישראלית. ואנחנו, אתם, כולנו, אנשים יקרים, על הדמוקרטיה הישראלית לא נוותר לעולם, נלחם עליה כל הזמן, כי בעינינו היא חשובה מאוד. דמוקרטיה! דמוקרטיה! אני יכול רק לאחל לכם שהכוחות שלכם ימשיכו ויגדלו ויגדלו ויגדלו. שיהיו פה 52 שבועות, 53 שבועות, 54 שבועות, כמה שצריך כדי שהדמוקרטיה הישראלית תתחזק, כדי שראש הממשלה, אם חטא, ישלם את המחיר. תודה רבה לכם, ערב טוב.